שלום כולם, שבת שלום, חג שמח, שנה טובה, מה שלומכם? כאן בועז פייר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית העמית 30 בספטמבר 2016, יום של ירח חדש, ירח חדש במאזניים, ירח שמביא איתו אנרגיה מחודשת של חשיבה על הצד השני, חשיבה על הדברים שחסר לנו בחיים, חשיבה על איך להביא את החיים שלנו למקום שלב ומאוזן יותר. ואם המוות של שמעון פרס, מה יכול להיות יותר אה, נכון מירח חדש מאוזניים? האיש שהיה אולי סמל השלום של מדינת ישראל, אה, עובר מן העולם כמה ימים אה, לפני ירח חדש במאזניים שמסמל, מן הסתם, התחלה חדשה לשלום. ואם אנחנו מסתכלים גם על מפת המוות של שמעון פרס, אנחנו יכולים לראות שהמורשת שלו, מורשת השלום תקבל תנופה מחודשת לאחר מותו ואנחנו מקווים שאכן כך יהיה וכולנו נזכה לחיות בסביבה שיש בה יותר שלום, שלום פנימי ושלום חיצוני ויותר שלווה, פחות אלימות ופחות סכסוכים, אמן ואמן. היום יש לנו ירח אה, חדש, כפי שאמרתי, זמן של ירח חדש הוא זמן שבו האנרגיות שאנחנו מוציאים והאנרגיות שאנחנו מכניסים מלוות אותנו, מלוות אותנו אל כל המחזור הערכי החדש של 29 וחצי ימים ולכן חשוב מאוד לשים לב לאנרגיות שלנו היום, להיות כמה שיותר חיוביים, לא להכיל את השלילי, לא להכיל את החרדות, לא להכיל את הכעסים, לא להכיל את הפחדים, ממש אה, לנסות להשאיר את הסביבה הפנימית שלנו היום כמה שיותר טהורה וכמה שיותר חיובית. הירח אה, עדיין שחור בבתולה עד השעה 11 בבוקר, בשעה 11 בבוקר הוא עובר למאזניים במרובה למרס, ה-11 בבוקר ככה עד אחר הצהריים המוקדמים, 3-4, אה, זה זמן קצת שייקי, זמן שאולי יהיה טוב שדווקא נעשה שלפשטונדה ביום שישי הזה. כי זה זמן שנתון להתפרצויות, נתון למריבות, נתון להתחככויות, אנחנו צריכים לשים לב לזה במיוחד בקונוטציות של uh, מערכות יחסים. ואחר מכן בלילה בשעה שבע בערב הוא נצמד ליופיטר בזמן עם המון אינטואיציה. זמן שבו אנחנו יכולים ליהנות, יכולים לבטא את עצמנו רגשית, אנחנו יכולים גם להיות מאוד רגשיים, אולי יתר על המידה, אבל אנחנו צריכים קצת לשים לב לזה, זה גם זמן נהדר ליחסים בין אישיים ולרומנטיקה. הרומנטיקה הזאת אפילו מתגברת עוד יותר מעצם העובדה שוונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה, נמצא במשולש לנפטון. מגביר את הרומנטיקה, מגביר את הרגישות, ומגביר גם את האינטואיציה ואת כל מה ש... את האמפתיה בתוך מערכות היחסים. אז במערכות יחסים ה-Weekend הזה יכול להיות נפלא, אנחנו רק צריכים להיזהר היום בצהריים. אז תודה שהקשבתם ואני מקווה שיהיה לנו סוף שבוע רגוע, שלב ונעים מאוד. כאן בועז פיילר, להתראות.